Israël ou préparez votre alia? Félicitations. Vous avez un téléphone? Parfait. Téléchargez gratuitement l'appli Olim et découvrez tout ce que nous avons à vous offrir. Prise de rendez-vous médicaux et administratifs, paiement de vos factures, vérification de dettes, traduction instantanée, recommandations de professionnels, suivi de demandes et bien d'autres choses encore. Et si vous n'y arrivez pas tout seul, notre équipe parle votre langue et vous aide dans toutes vos démarches en Israël, à partir de 99 shekels par mois en illimité et pour toute la famille. Alors n'hésitez plus. Téléchargez l'appli ou contactez-nous. Ils sont venus. Ils sont tous là. Les chanteurs, les danseurs, les comédiens, les artistes confirmés, comme les débutants. Pour apprendre, pour se retrouver, pour s'inventer, se réinventer, se réparer. L'école M d'art et d'expression scénique réouvre ses portes en septembre dans tout Israël. Inscrivez-vous. Nous allons jouer encore. L'abonnement de la boxe vient d'augmenter. Tu sais, la fameuse augmentation au bout d'un an, là. T'inquiète, je m'en occupe. Alors Léa, j'adore. Ça te va super bien, hein? Hyper élégant. Ouais, non, c'est moche en fait. Bah, c'est dommage. T'es sûr? C'est toujours ça d'économiser. Sinon, chez SFR, pas de mauvaise surprise. Le prix de votre abonnement ne bougera pas au 13e mois. Ah, génial. SFR, on s'engage pour vous. La politique israélienne. Ennuyeux, passionnant, trop compliqué, divertissant. Politique, un magazine pour ceux qui sont allergiques à la politique ou un condensé pour les accros. Armée, police, service intérieur, service secret. Mais que savez-vous vraiment du monde de la sécurité ? C'est dans ce désert, au cœur du Proche et Moyen-Orient, au cœur de tous les conflits, que tout a commencé. Mais dans cette fournaise, il n'y a pas que les températures qui grimpent, les tensions aussi. Le Moyen-Orient en ébullition et avec lui une bonne partie du monde. Depuis le cœur de la région, des grandes gueules vous attendent autour des thèmes les plus brûlants. Tourbillon d'arguments, d'idées et le gong pour modérer. 1 heure de débat et de nouvelles perspectives sur l'actualité pour mieux cerner les enjeux du moment. Les grandes gueules Moyen-Orient avec David Neyman, du lundi au jeudi à 20h, en direct sur i24 News. Fondée en 1882, Rishon LeZion est l'un des premiers établissements juifs modernes en terre d'Israël. Elle est le berceau du mouvement sioniste et a joué un rôle central dans l'histoire de la nation. Vous visiterez les sites historiques tels que le musée ou bien des expositions captivantes qui vous plongeront dans l'époque des pionniers et la fondation de l'État d'Israël. Rishon LeZion est le symbole de la résilience et de la détermination. Rendez-vous dimanche à 21h30 sur i24 News.
איראן או אפוד מתנפח, שיעזרו לכם לשמור על החיים שלכם. עכשיו בעופר אבניר, מבצעי חודש הבטיחות. עופר אבניר, for life. לתוכנית הלילה. בדיוק לפני שבוע התבשרנו, הפסקת אש עם איראן. זה לא שנחתם הסכם או משהו כזה, רק הסכמה הדדית כזו. אתם יודעים שאם אתם לא יורים, אז אנחנו לא יורים. ואם זה מזכיר לכם קולות מהעבר, רמז, שקט יענה בשקט, אז אתם ממש לא היחידים. ישראל רצתה עוד יומיים 3 לסיים את העבודה, ואולי באמת להשיג את הניתחון המוחלט, לפחות שם, כן? המטוסים כבר היו באוויר, אבל טראמפ אמר דונט, וטייסינו האמיצים פרססו מוקדם, בדיוק בזמן למקלחות, להשכבות. כמה מהם אפילו הספיקו להגיע למסיבות סוף השנה בבתי הספר, ולהשתתף במתנה למורה, לומר תודה לבד, סליחה, היום קוראים לזה הנהגת ההורים, חמודים. מה שבלט במערכה הזאת הייתה העליונות הטכנולוגית שלנו, בהתקפה כמו בהגנה, בעירותים כמו בפצצות המדויקות, וכמובן, איך אפשר בלי ההדמיות המריבות של דובר צה"ל? היעד הראשון במבצע היה פגיעה בתוכנית הנשק הגרעיני של המשטר האיראני. ניתן לראות על המפה את אתרי הגרעין המרכזיים. האתר המשמעותי הראשון, פורדו. מדובר באתר להעשרת אורניום, חצוב בסלע עשרות מטרים מתחת לאדמה. אם אנחנו רוצים איזשהו סיכוי באוסקר הבא, שווה לשגר להם את המצגת התלת-ממדית של פורדו. האמינו לי, יכולה להתחרות אם לא בקטגוריית הסרט הזר, אז לפחות באפקטים המיוחדים. אבל הטכנולוגיה לא נעצרת בשדה הקרב, חברים יקרים, ואם פעם היה צורך בכינוס קבינט כדי לעצור מלחמה, מתברר שהיום בשנת 2025 מספיק ציוץ מנשיא ארצות הברית. ולמי שנשאר עדיין בממד, הנה מצד הציוצים של טראמפ לשבוע הזה. בעד סיום המלחמה באיראן, בעד עסקה בעזה והחזרת החטופים, ונגד המשפט של ביבי, צד המכשפות ומערכת המשפט הישראלית, בדרך הוא גם מתענג על בקס בני. מה שיפה אצל טראמפ הוא שלנו, שלא משנה באיזה צד של המפה הפוליטית אתה נמצא, כל אחד יכול למצוא משהו להזדהות איתו. רצינו אחדות? וואלה, קיבלנו. בימים הקרובים אנחנו בטח נשמע מה דעתו על יוסיאן ומסגני טורנדו, על ההדחה של מאור ברוכמן מהאח הגדול, ועל הפסטיגל שהתקיים השנה רק בתל אביב. מילה ממני, אל תעשו את זה לילדים בפריפריה, פשוט דונט. יש לנו הערב תוכנית מהממת. סקאזי ייתן לנו בראש, ותאמינו או לא, הוא חוגג 50. יפה בן דוד תרביץ בנו תורה, בתקווה שלא תפרוץ עוד שביתה עד אז. טיטי עיינה ותשחק איתי ארץ עיר, ועומרי קנדה וגילי ורמוט יבטאו לנו טיל ישר לחיבורים. וגם, של מי הרגל הפצועה הזו? את התשובה אתם תגלו בסוף התוכנית. קחו פופקורן, אנחנו מתחילים. אז בעולם שונאים אותנו בגלל המלחמה, ובאופן כללי, כי הם אנטישמים, ומכל מקום, גם בפסטיבלי מוזיקה בינלאומיים. אבל לנו יש מולם נציג, שהוא לא רק די-ג'יי נחשב, הוא גם שגריר עם פה גדול, שלא פוחד להגיד את מה שהוא חושב.